אין דברים כאלה. הפוליות. טעים. טעים. קצת יבשושי כזה, אבל ככה זה הפוי. אני בדרך כלל קציצות, קופתות, כאלה דברים. לא פעני. בדרך כלל מתאגנת עם מעט שמן. אבל אלה הן דווקא טובות באפייה. נראה איך הקופסות ברוטב עגבניות. פעם ראשונה שהכנתי את אלה ברוטב עגבניות. טעים. הרוטב עגבניות מעולה. ביחד עם הקציצות זה מאוד טעים. מה שחסר לי פה זה לבשל יותר את הקופתות בתוך העגבניות כדי שהרוטב ייכנס לתוך הקופתות. עדיין, אוי זה טעים, האמת שזה טעים. אם אנחנו כבר בקופתות עם הרוטב העגבניות, הצ'ילי, אני השתמשתי בחצי עם השפיץ שלו כדי שהחריפות היא תהיה חריפות עדינה, כמו שזה יצא, האמת היא זה יצא מצוין, ממש כמו שאני אוהבת. אם אתם אוהבים יותר חריף, או שתשתמשו בכל הצ'ילי, או שתשתמשו בחלק עם הגיבול. ככל שהצ'ילי יותר קרוב לגיבול, הוא יותר חריף. כמובן הם משתמשים גם בגרעינים של הצ'ילי, אז בכלל זה עושה את התבשיל חריף. טעים. קצת שלה. קצת אורן. ברוקולי. לא אוכל ברוקולי, הכל תקל בין שיניים, אני צריכה לדבר.
טעים. את הקציצות האלה אפשר להקפיא, להפשיר, לחמם, הם יצאו כמו חדשות. אז זהו. סליחה. אז תכינו בבית.